שלום, תודה שחזרתם אליי. שיעור שעבר למדנו מה זה צירוף לינארי. בשיעור הזה נפתור עוד כמה תרגילים כדי לחדד את ההגדרה. אז בואו נתחיל. מזכירה לכם מה זה צירוף לינארי? יש לי V מרחב וקטורי מעל לשדה F, יש לי S קבוצה של K וקטורים ב-V. וקטור W צירוף לינארי של הווקטורים ב-S, אם אפשר לבטא את W באמצעות הוקטורים ב-S. מה זה אומר לבטא באמצעות? עם הפעולות שאנחנו יודעים לעשות. חיבוק וכפל בסקלר בלבד. כלומר, W שווה ל-Alpha 1 V1 ועוד Alpha 2 V2 ועוד Alpha K VK, כאשר Alpha 1 עד Alpha K הם סקלרים בשדה F. אז הנה, דוגמה ראשונה. יש לנו את V להיות R3 ברחב וקטורי מעל R, ואנחנו מגדירים את S להיות שלושת הוקטורים שכתובים פה בקבוצה הזו. 1, 1, 0, 1, 0, 0 ו- 0, 0, 1. ואנחנו שואלים, האם 1, 2, 3 הוא צירוף לינארי? במקרה הזה אומרים לי שכן. הראו ש... הראו ש, פירושו, אנחנו כבר בדקנו. עכשיו תראו שאנחנו צודקים. הנה, הוא צירוף לינארי של האיברים ב-S. בכמה דרכים אפשר לכתוב את זה? זוכרים? ראינו. לפעמים יש פתרון יחיד, לפעמים אין סוף, ולפעמים אין בכלל. אז בואו נראה מה מקבלים פה, אנחנו מחפשים סקלרים, כך שאחד, שתיים, שלוש, יהיה שווה לאלפא כפול הראשון, ועוד בטא כפול השני, ועוד גמא כפול השלישי. כשיש לנו מעט סקלרים, נקרא להם אלפא, בטא, גמא, ולא אלפא אחד, אלפא שתיים, אלפא שלוש. מאוד קל למצוא את התשובה כאן, לא צריך מערכת משוואות, ישירות רואים. אלפא מופיע רק ברכיב כאן, אלפא, ועוד אפס בטא, ועוד אפס גמא, ולכן אלפא חייב להיות שווה לשתיים. אותו דבר עם גמא, גמא מופיע רק מפה, אין לנו בטא ואין לנו אלפא, ולכן גמא חייב להיות שווה שלוש. מכל זה נובע שהאלפא ועוד בטא שווה לאחד, כשאלפא הוא שתיים, שבטא חייב להיות מינוס אחד. אם כותבים את המשוואות, מקבלים את הפתרון מיידית, לא צריך מטריצות ולא צריך אה, לדרג. שימו לב גם שזה פתרון יחיד, זה הפתרון היחידי שקיים. ישירות אלפא שווה ל-2, ישירות גמא שווה ל-3, ולכן נובע שבטח חייב להיות אה, מינוס 1 ואין ברירה אחרת. אז הפעם קיבלנו שיש פתרון והוא יחיד. עכשיו אנחנו שואלים את עצמנו, האם קיים איזשהו וקטור ב-V, מזכירה לכם V זה R3, שהוא לא צירוף לינארי של האיברים ב-S? האם כולם יהיו צירוף לינארי שלהם או לא? או שיש מישהו שלא? בואו נבדוק מה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו בעצם רוצים שווקטור כללי ב-R3 מהצורה XYZ יהיה צירוף לינארי של הוקטורים ב-S. כלומר, הוא יקיים ש-XYZ יהיה שווה לאיזשהו סקלר כפול 1, 1, 0, ועוד סקלר כפול 1, 0, 0, ועוד סקלר כפול 0, 0, 1. לפי החשבונות שעשינו קודם, מאוד קל לנחש גם הפעם את התשובה. Y ועוד 0 ועוד 0, לכן, הסבקדם של 1, 1, 0 חייב להיות y. אותו דבר z חייב להיות כאן, כי הדרך היחידה לקבל את z מגיעה מהווקטור 0, 0, 1, כי פה אין לי רכיב, ופה אין לי רכיב חוץ מ-0. וכן הלאה. שוב, מקבלים משוואות שמאוד קל לפתור אותן, והנה, לא משנה איזה x, y, z תיתנו לי. תמיד אני יכולה למצוא סקלרי. אני אבחר את y בתור המקדם של 1, 1, 0, את x מינוס y כמקדם של 1, 0, 0 ואת z כמקדם של 0, 0, 1. ולכן כל וקטור ב-R3 הוא צירוף לינארי של הוקטורים ב-s. שימו לב שהפתרון הזה הוא יחיד, זה יהיה הפתרון היחידי שניתן לקבל כשאנחנו כותבים את הצירוף הלינארי. בואו נראה רגע את הדוגמה שהרגע ראינו, המבט האלגברי אומר, 1, 2, 3, זוכרים מה קיבלנו? שווה ל-2 כפול 1, 1, 0, מינוס 1 כפול 1, 0, 0, ועוד 3 פעמים 0, 0, 1. זה היה החשבון האלגברי שעשינו. עכשיו בואו נראה מבט גיאומטרי. זוכרים ש-R3 זה בעצם המרחב. אנחנו יודעים לצייר וקטורים במרחב, אז אנחנו יכולים להמחיש את הרעיון. בואו תסתכלו. הוקטור 1, 2, 3 מיוצג כאן בצבע שחור. הנה אני רוצה לכתוב אותו באמצעות שלושה וקטורים. 1, 1, 0 זה איזשהו וקטור על הקו הסגול. 1, 0, 0 זה איזשהו וקטור על הקו האדום. ו- 0, 0, 1 שזה וקטור על הקו הכחול. אם אני לוקחת פעמיים, הוקטור 1, 1, 0 נמצא בערך פה. אם אני לוקחת אותו פעמיים, אני מגיעה לכאן. אם אני לוקחת את 1, 0, 0 מינוס 1 פעמים, הנה, ואני לוקחת את 0, 0, 1 3 פעמים, שזה פה, מחברת את הכל ביחד כמו שמחברים וקטורים במרחב, אנחנו נקבל בדיוק את הוקטור השחור. למעשה, אפשר לראות כאן שאלה שלושה וקטורים שלא נמצאים על אותו מישור. אתם רואים את הקווים, הם לא על אותו מישור. ושלושה וקטורים שהם לא על אותו מישור, מי שכבר למד והכיר את זה יודע שנותן לנו כל וקטור במרחב. הנה דוגמה נוספת, הפעם אני כבר לא אוכל להמחיש את זה גיאומטרית. אני לוקחת את V להיות מטריצות 2 על 2, ואת S להיות שלושת המטריצות שנמצאות כאן בקבוצה הזו. אני רוצה לדעת האם קיימת מטריצה A ב-V, איזושהי מטריצה ממשית 2 על 2, ש-a היא לא צירוף לינארי של הוקטורים ב-s. ושוב, אם אנחנו נסתכל טיפ-טיפה לעומק, מה אנחנו נראה? זוכרים שבדוגמה קודמת היו לנו מטריצות סימטריות. מטריצות סימטריות 2 על 2 היו תת-מרחב וקטורי, סגורים לחיבור וכפל בסקלר. האם גם פה זה קורה? אפשר לראות הפעם שכל המטריצות ב-s הן משולשות עליונות. יש לי פה אפס מתחת לאלכסון, אפס מתחת לאלכסון, אפס מתחת לאלכסון. גם המטריצות המשולשות עליונות הן תת מרחב וקטורי. ולכן גם הן סגורות לחיבור ולגפל בסקלר, כלומר לצירופים ליניאריים. אז כל מטריצה שנבחר שהיא לא משולשת עליונה, אנחנו מיד כבר רואים שלא נוכל לקבל אותה כצירוף לינארי של המטריצות ב-S. למשל, קחו את A להיות משולשת תחתונה, אפס, אפס, אחד, אפס. לא חייבים משולשת תחתונה, אבל משולשת תחתונה בוודאות תעבוד, והיא לא תהיה צירוף לינארי של מטריצות של משולשות עליונות. במילים אחרות זה אומר, שאם הייתי רוצה לפתור את המערכת, 0, 0, 1, 0 שווה, לאלפא כפול 1, 2, 0, 3, ועוד בטא 0, 2, 0, 0, ועוד גמא 0, 0, 0, 3, אני אקבל שאין פתרון. ואכן, אתם יכולים להסתכל על הרכיב. מתחת לאלכסון, פה כתוב לי 1, ופה אני אקבל 0 ועוד 0 ועוד 0. לכן אין פתרון, והמטריצה הזו היא לא צירוף לינארי של המטריצות ב-S. אהה, שואלים אותי פה, האם כל מטריצה משולשת עליונה תהיה צירוף לינארי של המטריצות האלה? שאלה מעניינת, בואו נבדוק. מה הן כל המטריצות שניתן לכתוב כצירוף לינארי של אברי S? זה מה שאנחנו רוצים לדעת. מי הן כל המטריצות שהן צירוף לינארי של המטריצות ב-S? אז אנחנו נראה שאכן, כל מטריצה A שהיא משולשת עליונה, 2 על 2, תהיה צירוף לינארי שלנו. ברור לנו שאם היא לא משולשת עליונה, היא לא צירוף לינארי. אבל אם היא משולשת עליונה, היא בוודאות צירוף לינארי, זה מה שאנחנו תוהים. מה צריך לעשות? צריך לקחת מטריצה משולשת עליונה כללית, y, 0, Z, ולנסות לכתוב אותה כצירוף לינארי של המטריצות ב-S. כלומר, לפתור את המערכת, Alpha כפול 1, 2, 0, 3, ועוד ביטא, 0, 2, 0, 0, 0 ועוד גמא כפול 0, 0, 0, 3. שוב, המשוואות יוצאות פשוטות, לא מסובכות מדי, ולפתור את זה פירושו, לכתוב את Alpha, Beta, גמא, שאלה הנעלמים שלנו באמצעות x, y, 0 ו-z, או x, y ו-z. למה? כי אז כל x, y, z שאתם תיתנו לי משולשת עליונה, אני אוכל להציב פה במקום אלפא, ביטא, גמא את הקשר ולקבל את הצירוף הליניארי. זו הכוונה לפתור את המערכת. מאוד קל לפתור ולבדוק שאכן מקבלים שאלפא שווה ל-X, בטא שווה לחצי Y מינוס X וגמא שווה לשליש Z מינוס X. תפתרו לבד ותראו שזאת התשובה שיוצאת. אז מקבלים את A כצירוף לינארי יחיד, כי יש פה פתרון יחיד, של האיברים ב-S. במילים אחרות, כל מטריצה משולשת עליונה שתיקחו, תהיה צירוף לינארי של המטריצות בקבוצה S. אם תמיד הכתיבה היא יחידה במקרה הזה, כן, כי זה מה שקיבלנו. לא משנה איזה מטריצה לוקחים x, y, z עם 0 במשולש בפינה התחתונה, אנחנו נקבל פתרון יחיד לאלפא, ביתא, גמא. אבל האם זה תמיד ככה? ברור שלא. זה הכל תלוי מי הם הוקטורים בקבוצה s. בואו נראה את הדוגמה הבאה. הפעם ניקח את v להיות פולינומי ממעלה לכל היותר שתיים, אם מקדמים, ממשי. הנה הקבוצה S שלנו, X ועוד אחד, X בריבוע ועוד אחד, X בריבוע ו-X פחות אחד. ארבע פולינומים במרחב V. אנחנו רוצים לדעת האם ניתן לכתוב כל פולינום מהצורה A, X ועוד B כצירוף לינארי של האיברים ב-S. כלומר, האם כל פולינום ממעלה לכל היותר אחד, יהיה צירוף ליניארי של האיברים ב-S. זאת השאלה במילים אחרות. בואו נבדוק. אז התשובה היא שכן, הנה, אני מנחשת בשבילכם את הפתרון. האם אנחנו עוסקים בניחושים? לא, אבל לפתור משוואות כבר למדנו. פשוט שימו מקדמים, תפתרו משוואות ותגיעו לזה. אני כאן מראה לכם כאן בכיוון קצת אחר. לפעמים אפשר פשוט לנחש. אז תסתכלו. אני אקח את הפולינום AX ועוד B, מאחר והמעלה היא לכל היותר אחד, אני אשתמש רק ב-X ועוד אחד וב-X פחות אחד. אני לא צריכה את X בריבוע ואת X בריבוע ועוד אחד, והנה מה אני אקבל. A ועוד B חלקי 2 כפול X ועוד 1, ועוד A מינוס B חלקי 2 כפול X פחות 1. זהו, הצלחתי לכתוב. אבל זו לא הדרך היחידה לעשות את זה. כי אל תשכחו שיש לי פה עוד שני פולינומים, אני יכולה להשתמש גם בהם. והנה, אני יכולה לכתוב את x ועוד 1, קודם כל באמצעות הנוסחה שכתובה לי פה, שימו לב ש-ax ועוד b בפולינום x ועוד 1, a הוא 1 ו-b הוא 1. אז מה מקבלים פה? 1 ועוד 1 חלקי 2 זה 1, כלומר פעם אחת x ועוד 1, ועוד 1 פחות 1 חלקי 2 זה 0, 0 פעמים x פחות 1, וכבר ראינו שx בריבוע ועוד 1 וx בריבוע לא משתתפים, ולכן גם שם אני לוקחת מקדמים 0. אז בעצם איך כתבתי את x ועוד 1? פעם אחת x ועוד 1, וכל האחרים אני אקח אותם 0 פעמים. האם אני חייבת לכתוב את זה ככה? ממש לא. אפשר לכתוב את זה קצת אחרת, הנה. פעם לא רוצה בכלל להשתמש ב-x ועוד 1, לקחתי אותו 0 פעמים. אני אקח פעמיים את x בריבוע ועוד 1, אני אקח מינוס פעמיים x בריבוע, ופעם אחת את x פחות 1. כתבתי את זה בדרך אחרת וקיבלתי את אותו דבר. ואתם יודעים, אם יש לי יותר מפתרון אחד, אוטומטית יהיה לי אינסוף פתרונות. בואו נראה שבאמת מקבלים אינסוף פתרונות כמו שראינו כאן. אז בעצם מה אנחנו עושים? אנחנו מחפשים סקלרים, כך ש-x ועוד 1 ישווה ל-alpha כפול x ועוד 1, ועוד ביטא x בריבוע ועוד 1, ועוד גמא כפול x בריבוע, ועוד דלטא כפול x פחות 1. כלומר, אם נשווה מקדמים, אנחנו מקבלים. המקדם של x בריבוע פה הוא 0. מה היה המקדם של x בריבוע באגף ימין? בטא ועוד גמא. לכן בטא ועוד גמא זה 0. עכשיו נשווה את המקדם של x, כאן הוא שווה ל-1, הנה. מה המקדם של x באגף ימין? יש לי אלפא מפה, מינוס דלתא מכאן, פלוס דלתא. אלפא ועוד דלתא שווה ל-1. ומהו המקדם החופשי? יש לי 1 מכאן ויש לי אלפא ועוד בטא, מינוס דלתא, באגף ימין. שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו. אחד, שתיים, שלוש משוואות. וכמה נעלמים? ארבעה. אלפא, בטא, גמא, דלתא. ארבעה נעלמים, שלוש משוואות. מה אנחנו יודעים בתיאוריה תמיד? שיהיה לנו או סתירה או אין סוף פתרונות. עכשיו, בינינו, בשקט, כבר ראינו שיש פתרון. כי כבר הצלחנו לכתוב את X ועוד אחד כצירוף לינארי. אז אנחנו יודעים שסתירה לא יהיה, ולכן אוטומטית מקבלים אין סוף פתרונות. אבל, לו היינו באמת מנסים לפתור, הנה מטריצת המקדמים של המערכת, מדרגים ומקבלים שיש לנו rA שווה ל-rAB שווה ל-3 קטן מ-n ששווה ל-4, ולכן באמת קיבלנו אין סוף פתרונות. כלומר, כל התחושות האלה שראינו קודם באופן כללי, בלי באמת לפתור באופן, בצורה כללית עם פרמטרים ועם מקדמים אלפא, ביטא, גמא ודלתא, כל התחושות שהיו לנו שם וכל התוצאות שקיבלנו נכונות גם באופן כללי, לו לא היינו פותרים את המערכת בצורה כללית. זהו, אין סתירה, יש אסוף פתרונות וסיימנו. בשיעור הבא אנחנו נלמד מושג חדש שמדבר על אוסף כל הצירופים הליניאריים שאפשר לקבל עם וקטורים בקבוצה S נתונה. תודה רבה לכם.